תסביר מה אתה עושה. טוב, אנחנו עושים וייטנאמי רול. רול וייטנאמי זה בעצם רול שהבסיס שלו זה אטריות אורז, ואנחנו ממלאים אותו באטריות שונית מטובלות בזיליקום, עלים של נאנה, טופו, את הטופו, מעט מבטים, מגלגלים את הרול הזה. זה רול קר. עכשיו מנה ראשונה, סלט, מגלגל אותו הדוק הדוק, נערן אותו רול וייטנאמי. רגע, ואיך אוכלים את זה? בצורה הברוטלית. יש פה רוטב מיוחד לרולים, אנחנו תאכלים את הרול ואוכלים. And when someone else instead of me always seems to know the way, then I look at you and the world.